לא, אני רוצה לספר לכם שמאז ומתמיד, באמת, תמיד, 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 מאז שאני זוכר את עצמי, רציתי להיות רקדן. כבר בגיל 4-5 בערך, כבר אמרתי לאימא שלי, לשולה צברי, שזה מה שאני רוצה. אבל אתם צריכים להבין, כשאתה מבקש ברחוב סיני 4 בשעריה, בפתח תקווה, להיות רקדן, מה עושים ממך? כולם בגן קובויים, אינדיאנים, מלכות אסתר ויוסף צברי. ניחא זה, גם בשנה שאחרי רציתי להיות רקדן, ושוב אמרתי לאימא שולה שזה מה שאני רוצה. הפעם מה עשו ממני? צועניה. זאת נקראת תחפושת צועניה. אני רציתי מרגוט פונטיין, עשו אותי מרגלית מהבשר. עכשיו, תסתכלו על הפנים, תראו את האומללות על הפנים של הילד, איזה זוועות, הבטן בחוץ, הכתפיים שמוטות, כאילו מה עובר לו בראש עכשיו? יואו, אני עוד צריכה לעשות ריסים היום! מה יהיה? יש לי 5 ילדים, איפה יהיה אוכל? ולא רציתי, לא רציתי ללבוש את התחפושת הזאת, ואמרתי לשולה, אמרתי לה שאני לא רוצה, אבל שולה, אתם צריכים להבין, היא אישה, באמת, עם לב, לב חם, לב חם מאוד. אבל מזג עוד יותר חם. היא כל הזמן עצבנית. אין בן אדם יותר עצבני משולה. כמה קטנה, ככה עצבנית. אפילו אם שמחה, היא עצבנית. למה לעזאזל היא כל כך שמחה? לא משנה, אמרתי לה, לא רוצה ללבוש. מה אמרה לי? אין! זה מה שיש בבית, זה מה שאתה תלבש. שמעת אותי? ועד היום אני אומר לה, תגידי, מאיפה הרעיון הדבילי הזה? מה דבילי? היא מתממת. למה דבילי? מה אתה חושב? היה לי זמן לשבת לתפור לך שמלות חדשות עכשיו? זה מה שהיה בבית. ובאמת, אם בוחנים את התמונה הראשונה לעומק, תסתכלו. פה אתם רואים, בפינת הפריים, רואים ילדה. זאת סיגי משה, השכנה, הבת של ציונה משה. והיא לובשת את אותה שמלה צועניה שאני לובש בשנה שאחרי. זה מה שהיה בבית. זה פשוט. אבל הרצון להיות רקדן גדל, וגם אני. ואז רציתי ללכת ללמוד בתלמה ילין, בית ספר לאמנויות. אמרו לי, מה? תיסע ללמוד בתל אביב? עד לתל אביב? מה קרה? חסרים בתי ספר טובים בפתח תקווה? חוץ מזה, שם תלמד איזה מקצוע יותר מתאים במקום כל השטויות שלך. גם בצבא. רציתי להקה צבאית, אבל משפחת צברי רצתה שהבן שלה יהיה הרמטכ"ל התימני הראשון. אז לא רק לא שלחו אותי, לא הרשו ללכת ללהקה צבאית, גם שלחו אותי לקורס קצינים. ושם כל יומיים ניווט. מדבר, חושך, סלעים, כולם רצים למצוא דום צדיקים, להגיע ראשונים, ורק יוסף צברי הולך לאט ובזהירות שלא תתעכב לי הרגל ואני חס וחלילה לא אוכל יותר לרקוד. כי רציתי לרקוד, רציתי, הייתי יושב בבית שעות ורואה את הסרטים האלה בערוץ אחד, אתם זוכרים, בשחור לבן, הם כל השחקנים האלה שיודעים גם לרקוד וגם לשיר ורציתי להיות כמוהם, כמו פרד אסטר, כמו ג'ין קלי, כמו סמי דייוויס ג'וניור, כמו האנשים האלה. והכי הערצתי, יותר מכל השחקנים שהיו על המסך הזה, הערצתי את דני קיי. הוא מבחינתי היה דוד אבוד. באמת, כי תחשבו על זה, את מי היה לי בתור דוד? את הדודייפת? שכבר כשהייתי קטן היה ב-700? וחולה, מה זה חולה, מסכן, שיתוקים, נכויות, הבן אדם לארוחת צהריים אוכל חצי בית מרקחת. חצי מחנה יהודה מתו והוא ממשיך, אילו אין מחר. לא, בינינו, הריקוד היחיד שהדודייפת יודע זה איפה לשים את הידיים שלו כשהעוזרת הפיליפינית מרימה אותו מהכיסא גלגלים. בזמר אחרי... יפחתי בכל, קרובי משפחה דיברו במבוכה ואמרו יש לו בורג חסר, כי במקום לדבר ובמקום לצייר הוא בוכה כמו תינוק מפגר. אז אבא שלי התעצבן בגללי ורצה לפרק לי את השלד. אמי גערה בו מיד ואמרה, דוד תעזוב לי את הילד. הם פנו לקוסמת מאוד מתוחכמת, שילמו לה זהב וביוקר היא נתנה בי מבט וצחקה לבלט. מה עוד הוא יהיה חוץ מג'וקר? ג'וקר? ג'וקר. רעיון מגוחך להיות ג'וקר. הוא תמיד מקטר שילד שוטר או חוקר או סופר, יספר סיפורים כל הבוקר. אבל ג'וקר? לא היה לי שום דריק שיכול להצחיק, לא היו לי בדיחות בשרוול. לא היו לי ספרים, חברים או מורים שידעו לעולל תעלול. אז שברתי את הראש, התאמצתי עד בוש והפסקתי לחשוב שפיטה.
לדעת לריקוד, כי ריקוד זה עניין מיוחד. רציתי סגנון בלי הרבה היגיון, אז נסעתי ללמוד בניו יורק. כן, יוסף צברי, בשערי עשיתי, בגיל 30, נוסע להגשים חלום וללמוד מחול נגיד לי, זה עוד ארוך הסיפור הזה עם הפסנתר? ארוך הדיבורים שלך? תן לי להשחיל מילה, כן? כתוב בחוץ יוסי צברי פשוט מותק, לא יובל שפירה. תיזהר ממני. בקיצור, יוסף צברי באמת בגיל 30 מחליט לנסוע להגשים חלום וללמוד מחול בניו יורק. מגיע לסטודיו, מלא מפה לפה 50 רקדן ורקדנית, מכל הצבעים, מכל הסוגים, מכל המינים, כושים, לבנים, היספנים, הודים, כולם לבושים בטייצים וכאלה, אני עכשיו פיין. אני מגיע לשיעור, מסתכל על כל הרקדנים והרקדניות, ובעיקר על הרקדנים. למה? אני רואה שלכולם, לכל הרקדנים, יש באזור החלציים גידול. כאילו לקחו את הפוז ודחפו פנימה. וכולם גדולים כאלה, עתירי ממדים, אמרתי לעצמי, אוי יוסי זה משהו, אמריקה. The big apple, הכל פה גדול. עכשיו, ניחא הכושים. אבל הסינים? ואני יודע מה זה סיני, אני פעם היה לי חבר סיני. אם כבר תפוז, אז גם הוא תפוז סיני. ומכל האסיאתים שהיו שם, היה שם אחד הכי קטן והכי נמוך, שהגידול שלו היה ממאיר. יעני, ראית גידול ומאחוריו הסיני מבצבץ. אמרתי לעצמי, יוסף, אתה עוקב אחר לראות מה זה הסיפור הזה. עקבתי אחריו לחדר ההלבשה, אני רואה אותו מוריד את הטייץ, ואז מוריד מעין תחתון חוטיני שכזה, שמאחורה יש לו פס, ומקדימה יש לו קרית. קרית. כתוב, רק היה חסר שיהיה כתוב, יוצרה במפעלי אמריקן קומפורט. הבן אדם, אם הוא נתקע במדבר, מוריד את התחתונים, שם את הראש, הולך לישון. אורתופדי. לא רק מה אני אגיד לכם, בעיניי זה היה מפלה. מפלה. החלום האמריקאי התנפץ לנגד עיניי. כולה איזה תחתון שמחזיק שלא יעמוד בדרך. שמתי פעמי על החנות והלכתי למדוד את הכרית. וזה לוחץ. מה זה לוחץ? זה יושב פה ועומד, אתה לא יכול לזוז עם זה. אתה מקבל כל סופרן רק מללבות את התחתונים. וכמה עולה? 39.99. $40 בשביל חתיכת חוט שנדחף לך בתחת ומזרון סיליפוסטרופדי שיושב לך על הנשמה. קנית. נו, בוודאי שקניתי. הייתי רקדן מכובד כמובן וחיפשתי מקצוע אחר. לקחתי מורה ממורמרת נורא שלימדה אותי איך לזמר. היא פיתחה לי שרירים ומתחה מיתרים ואמרה בשלווה ובנחת, יוסי צברי, אתה לא מוכשר, תלך ותשאיר במקלחת. האמת היא שזה לא בדיוק מה שהיא אמרה, אני אספר לך עכשיו עוד סיפור, אתה יודע מה? עוד אחד. עוד אחד! אלווירה כוחנוף, זה היה השם של המורה שלי לפיתוח קול, כשהייתי סטודנט למשחק, עוד לפני שנסעתי להגשים חלומות בניו יורק. ואלווירה זו הייתה אישה מאוד ענקית. גדולה מאוד, והחולצות שהיא לבשה גם כן היו חולצות גדולות כאלה, בצבעים זעזעים. עם כל מיני קישוטים, גדילים כאלה, היה כאילו לקחה מפת שולחן, עשתה חור, הכניסה את הראש, ככה באה לבית ספר. בוקר טוב! והייתה גם מתאפרת, כאילו מציירת את הפרצוף שלה מחדש כל בוקר. כל בוקר הייתה מתווספת שכבת רימל חדשה לשכבת הרימל הישנה מאתמול, ככה שנוצרו לה ריסים מלאכותיים עשויים מרימל. ככה, עמודי רימל כאלה. טוב, אלווירה כוחנוף באמת הייתה מורה שלי בגלל הכל, והסבירה לי כבר בשיעור הראשון, שאסור לשיר בחטא בעין. למה? כי האוויר צריך להיות חופשי, לשייט לו בגרון. והצלילים, היצורים הגרוניים הללו, הם עוצרים את האוויר ומונעים הפקה טובה של הצליל. לא שאלתי, אבל בלבי חשבתי איך זה נגיד שלאום קולטור או לזוהר ארגוב הייתה הפקת צליל כל כך טובה, למרות שהאוויר לא שייט לו אצלם בגרון. אבל סטודנט צעיר, מסכן, בסוף השיעור הגדילה אלווירה לעשות ואמרה לי, ובכלל, יוסי, גם בחצר בית הספר בהפסקות, אל תדבר בחטא ועין. אתה פעם שומעת שחקן שמדבר בחטא ועין? ובכלל, איזה מין דבר זה החטא ועין האלה? הסתכלתי עליה ואמרתי לה, ובכלל, תגידי לי, איזה מין שם זה אלווירה כוחנוף?
בסופו של דבר לציפור יש מוסר עתיה מצוברה אם אתה לא מוכרח לעולם התשכח של להיות מגוחק זה עניין רציני ביותר וליצן צריך כפליים לעבוד בשביל לחם או מים זה קשה מאוד